בכל ראוי הסתעף חוף חס, אם לאחד יש בחור, כמה זמן הוא יכול להחזיק את זה לפני שהוא חייב לשחוט את זה? מהמשנה לא כל כך ברור, האם זה שנה פלוס 30 יום, או רק שנה, ואם יש מום זה 30 יום. אומרת הגמרא, שאם לאחד יש בהמה תמימה בלי מום, בזמן בית המקדש, הוא חייב לשחוט את זה תוך 12 חודש. כי שאין בית המקדש, ונפל בה מום, יש לו עד שנה. אם נפל המום בסוף השנה, יש לו 30 יום. זאת אומרת, תמיד יש לו לפחות 30 יום. אם נפל המום, אומרת הברייס, חמש עשרה יום לפני סוף השנה, יש לו עוד 15 יום לשנה הבאה. זאת אומרת, יש לו 30 יום מהזמן שנגרם המום. וכך אומר רב אלוזור, יש לו 30 יום משעת המום. מצד שני, יש לשון אחר ברב אלוזור, אלוזור אומר, תמיד יש לו שנה ו30 יום, לא משנה מה. כי הוא לומד לא את הפסוק שנה בשנה, שיש לו... זה עוד פירוש, אתמול למדנו שני פירושים, הוא לומד פירוש שלישי, שנה בשנה זה שנתיים. אבל לא ממש שנתיים, אלא יש לו שנה פלוס שלושים יום, כי שלושים יום נחשב לגבי עורלה וכל מיני דברים, נחשב לשנה. כתוב במשנה, הוא חייב להראות את המום למומחה. מה קורה אם הוא שחט את הבהמה, את הבכור, ואחרי השחיטה הוא מראה את המום למומחה, הנה, יש לו סדק באוזן, יש לו רגש בורה. שזה דברים שלא יכולים לקרות בשעת השחיטה. לפי רבי מאיר, הכל אסור לאכול, מכיוון שאנחנו חוששים שבדוקין שבעין, קטרק, בעין יכול להשתנות על ידי השחיטה. מהצער של השחיטה יכול להיות לו לא יותר קטרק, יותר בדוקין שבעין. ולכן אנחנו גוזרים לכל המומים שהם אסורים. רבי דהום אומר לו, דוקין שבעין אני מסכים איתך שזה יכול להשתנות. אבל שאר המומים לא יכולים להשתנות, ולכן לא צריך לגזור. וכך משמע בתוך המשנה, שהמשנה אומרת שלפי רב מאיר, הויל ונשחת שלא יפיל מומחה אוסו. זה קנס. לא באמת שזה אסור, שזה לא מום, זה באמת מום. אבל כיוון שלא שאלת, היית צריך לשאול ולא שאלת, אנחנו קונסים אותך. אבל אם יש עדים שאומרים, אנחנו ראינו מפורש, שהיה לו בדוקין שבעין, לפני השחיטה, וזה לא השתנה, אנחנו לא אומרים שם שקרנים. שתמיד חייב להשתנות על ידי השחיטה, אפילו אם היה לו דוגן שבעין, זה השתנה עוד יותר, יותר חמור. לא, לפעמים זה נשאר אותו דבר. כמו שהגמרא אומרת, סח לי רבי יושע דמלושו, בוא והרק בדוגן שם משתנם. זאת אומרת, לפעמים, אני יכול להראות לך, לפעמים זה משתנה, אבל באמת לפעמים זה לא משתנה. אם בן אדם שהוא לא מומחה, גרם לזה שבעל הבית שחט את הבחור שלו, בגלל שהוא בא ואמר לו, זה מום, וגילו אחר כך שהוא לא היה מומחה, חייבים לקבור את הבהמה הזאת, אפילו אם יש לבהמה הזאת מום קבוע. לפי רב מאיר, זה לכל המומים, כמו שאמרנו קודם. לפי רב יהודה זה רק דוגן שבעין. כמה העין, הלא מומחה הזה חייב לשלם? יש כאן הלכה מאוד מעניינת. אם זה בהמה גסה, הוא חייב לשלם 50%. אם זה בהמה דקה, הוא משלם 25%. יש כאן ממון המוטל בספק. זאת אומרת, אנחנו לא בטוחים האם הוא באמת גרם נזק גדול. ייתכן שהבהמה הזאת לא יהיה לה מום לעולם, וזה לא, וזה לא נזק בכלל. ייתכן שזה מום קבוע והוא גרם את כל הנזק. זה ממ, ממון המוטל בספק, וכאן אמרו לך חום אם זה לא הסומכוס המפורסם, זה משהו מיוחד כאן. רב פופר מסביר למה 25% ו-50% מכיוון שיש יותר הפסד בבהמה גסה, אבל זה לא מובן. נכון שבהמה גסה עולה יותר, אבל למה 50% אם בהמה דקה, אז זה היה צריך להיות 50% של בימת דקה ו-50% של בימת גסה. וזה היה יוצא שמה שאיפה שיש הפסד מרובה הוא מקבל 50% והפסד קטן 50%. לכן הסביר רבח אברהיקר, מכיוון שלפי רש"י לפי פשט אחד, יש גזירת חכמים שאסור לגדל בימת דקה בארץ ישראל, והוא גידל אותם, אז מענישים אותו, קונסים אותו שהוא רק מקבל 25%. עוד פירוש זה שהוא חסך לכהן את כל הטרחה הזאת, לכן קבל, זה צריכה לגדל בהמה דקה, לכן הוא מקבל 25%. כתוב במשנה, אנחנו מדברים על אנשים שטעו ולא, ולא ידעו את ההלכות של, של מומים וכולי, אז בכל הש"ס, אם דיין טעה בדבר משנה, הוא יכול לחזור בו והוא לא צריך לשלם. אבל אם זה דבר ששיקול הדעת, יש מחלוקת, והוא לא ידע איך לפסוק והוא פסק לא נכון, שם הוא לא יכול לחזור בו והוא חייב לשלם. אלא אם כן הוא היה מומחה מטעם הבזדין והוא לא משלם. אם הוא לא מומחה ורק גרם לזה נז... שאחד ש... יהיה לו נזק, זאת אומרת הוא אמר, הוא פסק הלכה ועשו על... על דת זה שהוא אמר, זה נחשב גרמי או גרומה והוא פטור ולפי רמי הוא חייב. אלא אם כן הוא עושה ממש בידיים ואז הוא חייב. איך? אם הוא לקח כסף מאחד, חי... מאחד שחייב וניתן לשני שלא חייב, או שהוא אמר ללא ושהוא פטור, ולא רק זה, הוא החזיר לו את המשכון בידיים, או הוא לקח פירות ואמר שהם טמאים, והוא לקח שרץ ונגע בהם, טימא אותם, הוא חייב. או שהוא לקח פירות טהורות, הוא טיאר את הפירות, ואז הוא הכניס אותם למקום של פירות של טומאה, אז חייבים לשלם גם על הפירות של הטהורים התא, שהוא טימא. כתוב במשנה, פרה בלי רחם זה לא נחשב טריפה. כי אנחנו רואים שהיו מוחים באלכזנדריה שבמצרים, את הפרות שלהם, את החזירים שלהם, בלי רחם, לא רצו שיהיו להם עוד פרות, והפרות האלה היו חיים שנים ארוכים, זאת אומרת, זה לא טריפה. אומרת המשנה, שרב טרפון אמר, הוא חשב שהוא טעה, הוא טעה באמת, הוא אמר שפרה שאין לה רחם, חייבים לקבור אותה, ואז הוא קלט שהוא עושה טעות, אבל הוא אמר, הלכה חמורך הטרפון. הלך לי החמור, עכשיו אני חייב לשלם, למכור את החמור, כדי שיהיה לי כסף לשלם להוא שגרמתי לו לא נזק. אמר לו רבי עקיבא, לא, לא, לא. קודם כל, זה משנה מפורשת, ואתה בדבר משנה, ואם כן, אתה יכול לחזור בך, ואתה לא צריך לשלם. שנית, אפילו אם זה לא היה משנה מפורשת, אלא שיקול הדעת, גם כן אתה פטור, מכיוון שאתה מומחה, ומומחה פטור שיהיה לכם יום טוב ונעים.